תחנות הרכבת בתל אביב מהוות הציר המרכזי של מסילות הרכבת בישראל. העלייה בביקוש לנסיעה ברכבת והוספת יעדים ברחבי הארץ הפכו את תחנות תל אביב לצוואר בקבוק המשפיע על רוב התנועה הרכבתית במדינה. על מנת להגדיל את כמות הרכבות העוברות בתחנות אלה ולהתאים אותן לקיבולת נוסעים גדולה יותר, מובילה רכבת ישראל בשיתוף עם נתיבי ישראל פרויקט מורכב ופורץ דרך, המסילה הרביעית. הקמת גשר מסילתי באורך של 4.6 קילומטרים מעל נחל איילון ובצמוד למסילות הקיימות, עליו תיבנה המסילה הרביעית שתעבור בין תחנות תל אביב. במסגרת הפרויקט יורחבו תחנות תל אביב. בתחנת סבידור יוכפל שטח התחנה והתווספו רציפים. בתחנת השלום יורחבו האולמות הקיימים ויבנו רציפים חדשים ויציאות נוספות. ובתחנת ההגנה ייבנה רציף נוסף. המסילה הרביעית תאפשר להגדיל את כמות הרכבות בתוואי מ-14 ל-26 בשעה לכל כיוון, ובכך תיתן מענה לביקוש הרב בתחנות אלה ותפתח את צוואר הבקבוק הארצי. בכך היא תגדיל את תדירות הרכבות ומספר הנוסעים בכל רשת המסילות במדינה. הפרויקט מורכב מאוד לביצוע בגלל התוואי בו הוא נעשה. תעלת נחל איילון צרה וכלואה בין כבישי האיילון העמוסים וקשה לעבודה. דרכי הגישה אליה מעטות ונמצאות רק בקצוות. הובלת הציוד וחומרי הבנייה קשה ומסובכת. נחל איילון הוא נחל פעיל, והעבודה בו אפשרית למשך 6 חודשים בשנה בלבד, בהם הנחל יבש. בנוסף, על מנת למנוע הצפה ובעיות ניקוז בימים גשומים, פותחה תוכנית מאגר מים וסכר דינמי ראשון מסוגו בישראל בפארק אריאל שרון. העבודות מתבצעות בסמוך למסילות מחושמלות במתח גבוה ומחייבות זהירות מרבית תוך סנכרון עם מרכזי השליטה של רכבת ישראל לשמירה על חיי אדם. בנוסף, על העבודות להתבצע מבלי לפגוע בתנועת הרכבות הסדירה. שדרוג והכפלת שטח התחנות והרציפים ייעשה עם הפרעה מינימלית לנוסעים ולפעילות השוטפת של התחנות. המסילה הרביעית הינה פרויקט מתקדם וחשוב במיוחד, אשר צפוי להסתיים בשנת 2030 ולשפר משמעותית את מערך התחבורה הרכבתי במדינה. רכבת ישראל ומשרד התחבורה ממשיכים לפעול לרווחת הנוסעים ולפתח תוכניות אשר ייתנו מענה לביקוש הגבוה ולצרכים האסטרטגיים המשתנים במדינת ישראל.